כן, לקחתי כאילו. מה אתה עושה? מה אני עושה עכשיו או מה אני עושה בכלל? מה אתה עושה? מתי? כן, סביר. מה אתה עושה? יושב במרפסת שלי, חווה את החיים, אוקיי, תרחיב. גר בבית שהתאמתי את הסביבה שלו אליי, קרוב לילדים שלי. חי את החיים. המון התבטאויות. כן, המון התבטאויות. ההתבטאויות פה, אם ניכנס לפרט פרט, הן אינסופיות, אבל בגדול המקום אומר שצריך לדעת להסתכל על הדברים מעבר לחומר. כאילו יש פה דברים שהם אפילו מפסולת, שהיו זרוקים, שראיתי אותם אחרי זה, מה אני יכול לעשות איתם, כמו דברים שנלקחו מהזבל ודברים כאלה, ואז הם מבטאים את היצירה שבעצם אומרת להסתכל על הדברים אחרת, או שבעצם להסתכל על הדברים רגיל וכולם מסתכלים אחרת. אני אף פעם לא יודע. והחיות. והחיות, חלק בלתי נפרד ממני, הן מלמדות אותי הרבה על החיים. מה למשל? כמו על התנהגות חברתית, כמו על יחסים נטו, ללא ממון, ללא חרטות, יחסים נטו טבעיים. החיות עדיין נבדלו, למרות שאנחנו סוג של חיה, אבל החיות עדיין נבדלו מהאדם ואין להם את כל החרטות והפולישטיק שהאדם למד לעשות בתור חיה. הם נטו, אתה נותן אהבה, אתה מקבל אהבה, אתה נותן תנאים, אתה מקבל תוצרת, זה מאוד פשוט. וכשאתה יושב ומסתכל עליהם בזמן הפנוי שלך, אתה לומד הרבה בהיררכיה שלהם או ביחסים ביניהם על דברים שיכולים לעזור לך לחיים. איזה חיה אתה חושב, בין כולם פה, מבטאות הכי הרבה רגש כלפיך? הכלבה, הכלבים, אוקיי. כן. מה מיוחד בה דווקא? היא יכולה לבטא רגש במבט. גם החיות, בהתנהגות יותר, אבל היא במבט יכולה לבטא רגש. זה, ככל שאתה נותן לה יותר רגש, ככה אתה מקבל. איזה עוד קטעים כאלה ראית אצל חיות שלימדו אותך? מלא. תסתכל עכשיו מה קורה פה עם הכלבה ועם הגור. אימוץ של שני כלבים משני עולמות. זה יכול גם לא ללכת. ואין מה לעשות, יש חיבורים גם בין בני אדם שלא הולכים, שלא מתאימים, לא מתלבשים, אז צריך לקבל את זה, אין מה לעשות, זה לא מתברג. ויש חיבורים שיכולים כן ללכת. הדוגמה פה זה שבן אדם יכול להתחבר גבר יכול להתחבר לאישה מסיביר, והפוך, כאילו, ושכנים שגדלו יחד באותו מעמד, אפילו דומים, לא יכולים להסתדר. וזה טבעי וזה סבבה. אז גם את הדברים שלא מסתדרים צריך לקבל בהבנה, כן, כי אתה לא יכול לשחק עם הטבע. החוקים של הטבע הם מאוד חזקים. היית קורא לחיות שלך אחת מהיצירות אומנות שלך? כן, אבל יצירה שהתחילה בגיל מאוד מאוד צעיר, מהילדות, והיא לא תיפסק לעולם, הבעלי חיים.
כי זה לא ספורט מוטורי שיש לך את האופנוע, את האוטו, את המכשיר וזה זה. יש פה שושלת והמשך וילדים ונכדים וגנטיקה ואתה רואה את האופי של האבא על הבן, זה יצירה אינסופית. יצירה בדרך כלל זה לוקחים דבר, מוציאים את ההשראה ומבצעים יצירה. זאת יצירה שהיא בהתהוות כל החיים, בעלי החיים. והיצירה שאני הכי מתחבר אליה זה בפנים, בפרוזדור, הלוליינים, בסוף, למעלה. הלוליינים, אתה מכיר. זו היצירה שאני הכי מתחבר אליה. מה יש ביצירה הזאת? כי זה היה לילה שלא ישנתי, התחבטתי בעצמי, היה לי לא טוב, הרגשתי לא טוב, הרגשתי שעולמי חרב עליי בימים שעשיתי אותה, ורציתי ליצור, מה זה רציתי ליצור? ולא היה לי ממה. אז יצאתי החוצה לחפש מה לעשות וממה, מצאתי ערימה של חוטי ברזל, חתכתי מהם את החוטי ברזל, כיפפתי כאילו החומר שם זה כלום. כיפפתי את החוטי ברזל, ריתחתי, משכתי חוטים, סיימתי באיזה 5 בבוקר ועשיתי אחלה יצירה מכלום. בגלל שהחומר שם הוא לא משמעותי, זה סתם חוטי ברזל וזה נטו, והיא גם אחת היצירות הראשונות. מה היא אומרת? שאתה יכול ליצור ממשהו גם שהוא נחשב אפס. גם ממנו אתה יכול ליצור משהו שיעשה טוב ברמות גבוהות יותר מדבר שנקנה בכסף, אפילו בהרבה כסף. רציתי לשאול אותך לגבי התאונה שעברת לפני עוד מעט עשור. עוד מעט 14, ב-2007. איך זה השפיע עליך מבחינת האומנות? אתה חושב שיש כאן יצירה שמדברת על הנושא הזה? כל מה שיצרתי אחרי הפציעה מדבר על הנושא הזה. כל דבר שעשיתי שלאדם נורמטיבי בריא יהיה קצת קשה לעשות, גם לי זה היה קשה, אבל עשיתי קשור לפציעה. כל מה שיש פה זה אחרי הפציעה. הייתה תקופה, אתה צריך לזכור, אחרי הפציעה שגילחתי את כל המשק והתחלתי מההתחלה. אז הכל פה קשור לפציעה. כאילו, אתה יודע, פשוט, אחד ועוד אחד. נפצעתי, אני לא יכול לעשות כלום, אבל לא, הנה, יש לי תוצאה גם כשאני פצוע. זה משהו שעובר לך ביום יום, או שזה כבר... לא ביום יום, אבל אני חי את זה, בטח, אז אני חייב לחשוב. אני חי את זה בכל צעד. אני יורד לסלעים בים, אני מרגיש את זה. אני לא יכול ללכת כמו פעם. אני עולה על סולם, בכל דבר אני מרגיש את זה. אבל אני לוקח את זה באהבה. אני אומר, זה קרה, בואו נעשה מזה טוב. מעז יצא מתוק. מחשבה שעוברת לך בראש, משהו. יש מלא מחשבות, כאילו, אתה רוצה רק אחת? שהזמן מסדר הכל. זמן מסדר הכל. גם אם לפעמים יש תקלות, הזמן מסדר אותם. אני זוכר שהרבה פעמים דיברתי איתי על המשפט הזה, איך הוא הולך במרוקאית, על הבאסו? יפה, זה מתחבר. דקה מתת, זה מילה של סבתא. לבאסה ולדאון אין אורח חיים ארוך. כאילו, התוחלת חיים שלהם היא קצרה, היא תמיד קצרה. וכשאתה חוזר אחורה בחיים ואתה נזכר במצבים שהיית בהם, שכשהיית בהם אמרת זהו, חרב עליי עולמי, איך הגעתי למצבים האלה וזה, ואז פתאום היום אתה משלים עם זה ויכול לצחוק על זה, ולפעמים זה אפילו לטובה, מה שקרה. מה היצירה הבאה שלך? יש לי מלא. אני מקווה שאני אגיע לכולן. כי כל... די, ג'ולה. ג'ולה.
כי כשעולה לי בראש יצירה לעשות, אז זהו, היא נשארת שם עד שאני עושה אותה. אז יש הרבה שעוד לא הגעתי אליהן, אבל כל פעם אני מגיע לאחת ועושה אותה. ועוד אחת ועוד אחת. באמת זה הזמן לדבר הבא, שאני לא יודע במה אני אגע, יש לי הרבה... נראה מה יהיה. בגדול, אם תמצתנו את זה, אמרתי לך כבר מה אני עושה. אם אני צריך לסכם את זה במשפט אחד, איך היית אומר את זה? אם במשפט קצר לענות על מה אתה עושה, זה עושה טוב. משתדל בהכל. אהלן, לי קוראים איתן אמיתי, במקור עבדלחק, אבא של מתן ואלון, גר בחבל הבשור.